במקצה זה ישחו אסף פוגל ממכבי שוהם, שמעון גפן משגב באחד, יעד שאלבי, אחד השחקנים הגדולים בעולם, לנכים אילן חיפה, מחיאות כפיים ליעד שאלבי, אופק פרץ ממשגב בשלוש, איתי שטגר ממשגב בחמש, בארבע. בבקשה. שוחים איתנו שחקנים של נבחרת ישראל הפראלימפיים, גם הם, כמו יתר השחקניות והשחקנים, מנסים לקבוע קריטריון למשחקים הפראלימפיים שיהיו בריו דה ז'ניירו שבועיים אחרי האולימפיאדה הרגילה. יעד שלבי, מי שלא יודע, הוא שחקן מקצוען, הוא גם חרש והוא גם אילן, אבל הוא שחקן מעולה. באולימפיאדה סיים במקום הרביעי באולימפיאדת לונדון. הוא פיגר במאית אחת במדליה, מאית אחת מפודיום. יעד שלבי, כמו שאתם רואים, במסלול מספר 2. רביעי היה פספס מדליה במאית, בואו נעודד אותו. לאה פולונסקי, נועה שוהם, נטע אלקון, בואו לטקס חלוקת פרסים למנצחות 400 חופשי. אני בינתיים אעשה טקס למזכי 400 מטר חופשי נערים, גיל